אוקיי. זהו, טוב, אז אנחנו נתחיל, מי שתצטרף, תצטרף. אני אעשה איזשהו אישור קו, כי אני לא יודעת מי מכן בקבוצת וואטסאפ שמקבלת את התכנים, מי שלא, והיא כאן, פשוט תשלחי לי אחר כך הודעה אם מעניין אותך להצטרף לקבוצה, אני אעביר לך את הקישור. בכל מקרה, אני אעשה איזשהו אישור קו, שיהיה לנו נקודת פתיחה שנוכל להתחיל ממנה. אז קודם כל כיף שהצטרפתם וכיף שאתם כאן. הנושא שלנו היום זה איך להחליט אם לצאת עם בחור. זאת אומרת, לכל אחת יש רשימה, אנחנו תכף נדבר עליה, יש רשימה של תכונות שהיא הייתה רוצה, לא אפילו לא נכון לקרוא לזה רשימה, אלא איזשהו ציור. כל אחת מציירת בצורה מסוימת את הבחור שלה, שזה רשימה של תכונות, תכונות אופי, תכונות חיצוניות, גר, לא יודעת, נניח בסגנון של יישוב, או סגנון של עיר, סגנון ישיבה כזאת, סגנון ישיבה אחרת. ומה שאנחנו נרצה, ובדרך כלל כשאנחנו מקבלות הצעה, אז חלק מטבע הדברים, חלק מההגדרות עונות על הדמות הזאת, וחלק לא. ואז אנחנו, רגע, יש לזה סיכוי, כאילו שווה בכלל לנסות. אני יודעת שמראש הוא לא מה שחיפשתי, כן, המשפט הזה, אבל הוא לא מה שחיפשתי, אבל כאילו כל פעם יש את ההתלבטות, כי אנחנו כן רוצות לתת צ'אנס, וגם תמיד יש דברים שהם כן נשמעים מתאימים, ותמיד יש דברים שהם לא נשמעים מתאימים, ובאמת אנחנו באיזושהי דילמה, כמעט תמיד. רוב הפעמים שאנחנו מקבלות הצעה, יש לנו איזושהי דילמה שם, אחרת, אלא אם כן באמת הדברים מאוד מאוד בהירים, וישר אומרים כן, או ישר אומרים לא. אבל אנחנו מדברות היום בעיקר על הפעמים, שזה רוב הפעמים שאנחנו לא בטוחות, אם יש לזה סיכוי או לא, ואנחנו לא רוצות להתאכזב, אנחנו גם לא רוצות לפסול סתם. זאת אומרת, זה כל הזמן כדאי לי, לא כדאי לי. היי, הדס. היי. אני עושה איזשהו אישור קו כזה, כי אמרתי שיש לנו קבוצת וואטסאפ, אני מעבירה שם תכנים, אז מי ששם אז כבר יותר מבינה כאילו את השפה, מי שלא אז פשוט אני עושה איזשהו אישור קו. בכל אופן דיברתי כרגע על הדילמה הזאת שיש כמעט כל פעם שמקבלים הצעה, כן לצאת, לא לצאת, לברר, לא לברר, כאילו זה כל פעם כזה מצד אחד אנחנו לא רוצות להתיש את הכוחות שלנו, מצד שני אנחנו לא רוצות לפספס, ומה שאנחנו נעשה היום באמת בעזרת השם נקבל איזשהו כיוון, בעיקר איך להסתכל על הדברים. איך אנחנו מפרקות את הרשימה הזאת שבדרך כלל נשמעת אותו דבר. איך אני יודעת לברר, או איך אני יודעת להחליט אם אני רוצה. זאת אומרת, אני מאמינה שכשנדע לפרק את זה, אז גם נדע יותר בקלות לקבל את ההחלטה לכאן או לכאן. בסדר? זאת אומרת שלא נתמקד בקבלת החלטה, אלא נתמקד בציור הזה, מה עומד פה מולי. ומתוך זה נגזור את ההחלטה. אז הייתי רוצה לשמוע מכן, קודם כל, איפה אתן מרגישות את הקושי בקבלת החלטה? זאת אומרת, איפה הדברים בהירים לכם, או איפה הדברים לא בהירים לכם? מתי קל לכם לקבל החלטה, מתי קשה לכם לקבל החלטה? סבבה? אם אתם יכולות לכתוב אפילו דילמות ספציפיות שאתם זוכרות שהיה לכם. אתם יכולות לכתוב או לפתוח רמקול. אני יכולה להגיד אם אף אחד לא מוסיפה, שההחלטות שקל לקבל אותן זה שפחות או יותר זה מתיישב במה אני מחפשת מבחינת האופי של הבן אדם, וגם מבחינה דתית, שהרבה נופל על פערים לפעמים, או שזה לא מסתדר עם האופי, או שזה לא מסתדר כאילו בעניין הדתי. באופי את מתכוונת, באופי בדמות שאת מחפשת. כן. נניח את מחפשת בחור שקט, ואומרים לך הוא מאוד מאוד דומיננטי. כן. כן. ובקטע דתי, אוקיי, מהמם. בסדר, עוד משהו? תודה. למרות שאני רוצה להגיד שגם פה הרבה פעמים אנחנו לא נבין עד הסוף. כאילו,
לא נבין אם הוא באמת שקט, אם הוא באמת, יהיה לנו קשה הרבה פעמים להבין. אני רוצה עוד דברים כאלה, ממש תודה. מישהי רוצה להגיד אם עוד תוכלי משהו? לחזור על כן. תוכלי לחזור על השאלה, כי זה כל כך הבנתי. כן, אני אומרת שאני רוצה שנתייחס לאיך איך לפרק הצעה, זאת אומרת, איך לדעת להתייחס אליה. כי הרבה פעמים הדברים נשמעים לנו בדיוק אותו דבר. מוצאים 10 בחורים שונים, אבל הרבה דברים נשמעים אותו דבר. ואני רוצה לשאול אתכם איפה בעיקר אתן מרגישות את הקושי בהבנה של הדמות, כאילו, או איפה בעיקר אתן פוסלות את הבחור, כאילו, מרגישות נגיד פער, אה, פערים כאלה ואחרים, או נשמע כאילו שזה לא הסגנון, או כאילו איפה אתן מרגישות שקשה יותר לקבל את ההחלטה, או שזה, או שאיפה שאתן מרגישות שזה קל. זאת אומרת, את מבינה כאילו על בסיס מה את מקבלת החלטה. אה, אני חושבת שאני כאילו בגדול זה לפי האנרגיה, אני מרגישה. אוקיי, שזאת אומרת כאילו הווייב של הבן אדם. שאת אם, מבינה את הווייב שלו, כן, זה יותר כאילו על הווייב שלו, אם זה ישים איתי. וייב דתי או לאו דווקא. לא, בכללי. זאת אומרת, אם הוא בן אדם זורם כזה קליל, או שהוא יותר סגנון כבד, כאילו את מנסה להבין את האופי שלו כזה, את הסגנון? כן, זה. הבנתי. אוקיי, מהמם. אם יש עוד מישהי שרוצה להגיד, אז מעולה. אם לא, אז אנחנו נמשיך. אוקיי, טוב, אגב, אז הייתה לי שאלה בכללי, כן, כאילו, שכתבת כאילו נדבר גם על הקטע של, איך זה קוראים? כאילו רשימת ש- המכולת קראת לזה. כן, אז זה קשור לזה? כן, בטח. הבנתי, סבבה. אנחנו עכשיו נתחיל מזה. אמ, שבעצם לכל אחת יש איזושהי רשימת מכולת. זה אוקיי? הדברים שאנחנו אומרות בקול או לא אומרות בקול. אה, בחור תורני ברמה כזו או אחרת, בחור שעובד במשהו כזה, גיל, גובה, מראה, משפחה, עדה זה יכול להיות, המון המון פרמטרים, גם חיצוניים, שאני מייחסת להם הרבה חשיבות, לא פחות מהאופי וערכים וכל זה, וגם באמת אופי, ערכים, סגנון, אורח חיים, השכלה וכולי. אז אני רוצה שנבין את זה טיפה יותר לעומק, בסדר? אז בואו תכתבו כל אחת בבקשה, אם אתם יכולות, אם יש לכם פלאפון או אפילו מול דף ועט, זה הכי טוב, תכתבו 4 פרמטרים כאלה. בסדר? יש מן הסתם מיליון, כאלה שהם יותר חשובים לכם, כאלה שפחות. בואו תכתבו רק 4. סבבה? 4 שככה עולים לכם ממש בשלוף. ובלי ביקורת על עצמכם, מה אני רוצה, כותבת אירוניסט, או כותבת עשיר, תכתבו מה שבא לכם, בסדר? 4 דברים. 4 פרמטרים שהם יותר חשובים בעיניי. שעולים לך ככה בשלוף, שכזה, כן, שבא לך עליהם. אוקיי. זה לאו דווקא חשיבות, בסדר? זה לא כאילו עכשיו מה הכי חשוב לי ובא לי. אלא מה בא לך כזה? בא לי מישהו חתיך, גבר, אחרי צבא, לא משנה, כאילו מה שזורם לך כזה, זה 4 דברים כאלה. מי שסיימה שתשלח לי בבקשה, פשוט שיהיה לי את זה מול העיניים ואז יהיה לי יותר קל. פשוט תכתבו כזה בצ'אט, כזה 4 דברים. אם לא זורם לכם את 4, תכתבו אפילו 2.
אוקיי, מהמם. מי שכתבה אבל, זאת אומרת כך וכך אבל, רגיש, אבל גברי או משהו כזה, אז עדיף בלי אבל. בסדר? אלא משהו אחד. זה פשוט יכול להיות שניים שונים. גם כזה, וכאילו ועוד סעיף שהוא כזה. חזק, הכוונה חזק מנטלית, או חזק פיזית, או גם וגם. זאת אומרת, לא אפריע לך שיהיה חזק גם פיזית. סבבה. טוב, בואו תכתבו עוד. מעולה. אוקיי, אני רוצה לחכות שעוד אחת או שתיים ישלחו לי. אה, התכוונתי בצ'אט, אבל זה בסדר לשלוח לי לוואטסאפ, בגלל זה גם הסתכלתי בוואטסאפ לראות אם מישהי שלחה לפה. אוקיי, מהמם. טוב, ממש כתבתם דברים יפים, אז אני אתייחס לחלקם, סתם פשוט רציתי דוגמאות להשתמש בהן וגם שיהיה דוגמאות שלכם. אז יש לנו רשימה, אגב זה רלוונטי גם אם תכתבו פה עוד 20 דברים. יש הרבה שאומרים תתמקדי, את צריכה להתמקד רק בשתיים, רק בשלוש, רק בחמש. אני אומרת תתפרי. אבל בסדר, אמרתי תבחרו כמה רק כי אנחנו לא נוכל כרגע להתייחס להכל. אז עכשיו אתן מסתכלות על ארבעת הדברים האלה, שאלה דברים די חיצוניים סך הכל מה שכתבתם. אני אחזור טיפה על כמה מהדברים. שמח, חברותי, נראה טוב, אגב זה חזר, אני חושבת שאצל כולן. לב טוב, אכפתי, חזק, מבוסס מבחינה דתית, אחרי צבא, ספרדי, מה עוד ראיתי? אוקיי, בסדר, סבבה, כל מיני תכונות. זה לא חייב להיות תכונה חיצונית, אבל תכונה הכוונה בבחור. סבבה, כל מיני תכונות שאנחנו מחפשות בו. עכשיו, אם אתם יכולות, תכתבו ליד כל תכונה, או שתעשו חץ, או שתכתבו ליד, למה אתם רוצות את זה. אוקיי, לדוגמה, בחור שמח. אני רוצה בחור שמח, כי אני לא יודעת למה את רוצה בחור שמח. אולי זה יהיה לנו כיף ביחד, אווירה טובה. אני רוצה בחור חברותי, כי תכתבי למה. למה את רוצה את זה? מבוסס מבחינה דתית, למה? אני רוצה בית של תורה, אני רוצה זה. אוקיי? כאילו תכתבו למה אתם רוצות את זה. איזה עניין יש לכם בתכונה הזאת? אכפתי כי אני רוצה שהוא ידאג לי, או אני רוצה שהוא ידאג לילדים, אני רוצה... תכתבו מה אתם רוצות, אוקיי? גם את זה, אם אתם יכולות לשלוח לי, כי זה נורא מעניין, כי כל אחת, אגב, יכולה לקחת את זה למקום אחר לגמרי. אחת רוצה חברותי בגלל סיבה אחת, ואחת רוצה חברותי בגלל סיבה אחרת. אז זה יכול להיות נורא מעניין, אז תשלחו לי פשוט עוד הפעם את התכונה, ולמה אתם רוצות אותה. אחרי צבא, גם כן, למה? מה זה ייתן לך? כאילו, מה יש בבחור שהוא אחרי צבא? נניח כי הוא בוגר יותר, הוא מבין יותר את החיים, הוא יתמודד. אני חושבת שהוא יותר ידע להתמודד. בסדר, כאילו, למה את רוצה את הדבר הזה? אולי כי את לא רוצה להיות לבד בתקופה שאם הוא יהיה לפני צבא, אז תצטרכי להיות לבד. תראי למה את רוצה את זה. גם חתיך אגב. למה את רוצה חתיך? אני ארגיש בנוח להסתובב איתה בחוץ,
כל אחד שתכתבו למה. טוב לך כאילו בצאת? כן, או אם בא לך לשתף את כולם, זה גם טוב. אני יכולה לשתף. יאללה, מהמם. אז שמח כי אני כזאת, אוקיי, אז זה מתאים. ולב טוב זה פשוט משהו שמאוד חשוב לי. אוקיי, למה זה אמ, חשוב לך? כי זה נראה לי מאוד, זה בסיס, זה לבנות בסיס טוב לבית, כאילו, שהבן אדם יש לו לב טוב. כי מה? כי אם יש לו לב טוב, אם לבעל שלך לב טוב, יש לו לב טוב, איך זה עוזר לבית? אז בדרך כלל, כאילו, לב טוב זה אנשים שהם עושים והם לא עכשיו מחשבנים, עשיתי ככה, וכאילו אין מקום להתחשבנויות האלה כשאתה צריך לנהל בית, או מהמם. כאילו, זה לא משהו שהוא, שאפשר, כאילו אני לפחות לא יכולה באמת לחיות עם מישהו כזה, כאילו, או אפילו סתם, כאילו, בדירה עם שותפות וזה, שיש אחת כזאת, זה מאוד קשה. כאילו זה, זאת אומרת, זה יותר קל לחיות עם בן אדם שהוא יותר לוקח אחריות ועושה. כן, זה יותר קל, זה גם יותר כיף, כן. אוקיי, מהמם. זה יותר מיטיב אותי, כאילו. כן, אני יותר יכולה להניח את הראש ולנשום, כאילו מתי שאני יודעת שיש מישהו שעושה דברים גם אפילו מעבר, כאילו לא... כן, ממש יפה. תודה. ואת רוצה להגיד על עוד דברים? אמ, חתיך זה באמת הכי מעניין, למה? מהמם. אמ, כאילו, נראה לי זה גם הכי פשוט, כאילו, אצל הרוב. כי מה? כאילו, כי לא יודעת, זה כמו הכרטיס, איך קוראים לזה? יש לזה שם, כאילו, כרטיס ביקור. האישור כזה, הסופי. כאילו את כן, מתכוונת הכל זה זה. איזושהי מציאת חן כזאת. כן, בדיוק. אוקיי, מהמם. וחזק. פשוט כי אני בן אדם מאוד רגיש, אז אני צריכה מישהו שזה כאילו להשלים אותי. שמה? סליחה, לא שמעתי? זה בשביל להשלים אותי. שישלים. אוקיי, ממש יפה, ממש. תודה, הדס. עוד מישהי רוצה? הודיה, ראיתי שכתבת. את רוצה אולי להקריא מה שכתבת? אני יכולה להקריא. מעולה. רשמתי שאני מחפשת בחור שנראה טוב, כי זה יעזור לי להימשך אליו. וגם בסוף, יש את מה יגידו אנשים מבחוץ והמשפחה. האמת שיש כמה הצעות שהראיתי אפילו להורים שלי, וגם לראות מה אבא שלי מגיב על הבחורים, מה הם חושבים. וגם להם יש איזשהו ציור, שזה די תואם למה שאני מחפשת, אבל הם וואלה. כן, יש לנו חשיבה כזה. ובחור תורני ומבוסס, כי יש לי שאיפות תורניות, ואני לא רוצה שזה יהווה מכשול. עכשיו אני אצא עם מישהו ולהקים בית, ואני רוצה להתקדם, ולמשל הוא יתרחק או משהו, וזה יהווה איזשהו מכשול לעתיד. מהמם. וגם מבחינה כלכלית, שברור שזה נותן ביטחון. להתחיל שהוא קשר יהיה של... מבוסס, את אומרת את זה בקטע של אחרי צבא או לאו דווקא? לא דווקא, גם מהמם. מישהו שעבד לפני הצבא, או ששילם, או שמכל למשל סיבה יצאתי עם שהוא בחור מבוסס כלכלית. כן, יצאתי למשל עם בחור שפשוט לא עבד, בן 26 ופשוט לא עבד אף פעם. אז זה מאוד קשה ככה, כאילו, לבנות משהו. מהמם. וגם צריך כאילו, זה לא רק העניין הכלכלי, זה גם מישהו שיש לו מוסר עבודה, שהוא לוקח אחריות, כי זה חשוב. כן, רשמתי ספרדי כי זה המנהגים כמו בבית, ואני מחפשת מישהו שהוא הכי קרוב לבית שאני מכירה. מהמם. וזהו. ממש נקודות חשובות, ממש. עוד מישהי שרוצה להגיד?
אני אפילו יכולה. על תכונה אחת? כן, אני יכולה. יאללה. אני מתלבטת מה, אבל נגיד את אחרי יכולה את צבא. הכל, סתם אמרתי תכונה אחת, כדי שאם מישהי לא רוצה עכשיו רשימה שלמה. אוקיי. אז אני אבחר את אחרי צבא. מהמם, חשבתי לי, למה? בגלל שהוא כאילו כבר לא בסדיר, זוגיות בזמן הצבא זה לא פשוט, בעיניי לפחות. מהמם, למרות שעכשיו מלחמה, אבל בחיים נורמטיביים, כאילו, בחיים שהם לא מלחמה. אז הוא יהיה יותר בבית, ואני רוצה שבעלי יהיה איתי בבית, כאילו כמובן עבודה והכל, אבל כאילו מבחינת קבע וכזה זה משהו שפחות רלוונטי לי, מהמם. וגם באמת כאילו יש יותר בגרות, יותר לעבור דרך אחרי צבא. אוקיי, יפה. בסדר, ממש מעולה. עכשיו אני רוצה קודם כל שנבין שבאמת אנחנו לא מחפשות את ההגדרה הראשונית. זאת אומרת, אני לא מחפשת מישהו, אני רוצה, שנייה, אני אסתכל רגע על הרשימה שוב פעם שכתבתם, שיהיה לי מול העיניים, יהיה לי יותר קל. לצורך העניין, אני לא מחפשת מישהו שנראה טוב, אלא אני מחפשת מישהו שאני אמשך אליו, אוקיי? ההודיה, נגיד בהקשר שלך. או הדס, אני לא מחפשת מישהו חתיך, אני מחפשת מישהו שימצא חן בעיניי. בסדר? זאת אומרת, את הפרמטרים, את כל השורה הראשונה, אנחנו יכולות להיפרד ממנה. עכשיו, אני לא מתכוונת ברמתה שאתם נפגשות עם שדכנית או ממלאות כרטיס שידוכים. הרשימה באיזשהו מקום נשארת רשימה. אני מדברת שנייה כדי שאנחנו נבין את עצמנו, בסדר? זאת אומרת, אני לא מדברת מבחינה פרקטית, אלא רק בהבנה שלנו את עצמנו. אני לא מחפשת, אני מנסה להסתכל פה על עוד דברים. מישהו שמבוסס כלכלית, טוב, את זה אולי אנחנו נחכה עם זה עוד שלב אחד קדימה. אוקיי, בסדר, הבנו, אפשר כאילו לוותר על הרשימה הראשונה, ורק להתמקד ברשימה השנייה. במה אני מחפשת שם? אני לא מחפשת דווקא ספרדי, אלא אני מחפשת מישהו להרגיש איתו בבית, הכי קרוב לבית. יש מצב שהוא יהיה ספרדי ובאמת זה יעזור לי, אבל יש מצב גם שלא. זאת אומרת, כל זמן שהוא גורם לי להרגיש הכי בבית שבעולם, מבחינתי זה בסדר, גם אם הוא לא ספרדי. או כל זמן שהוא גורם לי, שהוא מוצא חן בעיניי, זה בסדר גם אם הוא לא חתיך. או כל זמן שאני נמשכת אליו, זה בסדר גם אם הוא לא נראה טוב. אתם מבינות? כאילו זה, אנחנו רוצות את הסיבה. ופחות משנה לנו באמת הקריטריון. זה דבר אחד. יש שאלות עד כאן, או שזה סבבה? בסוף החתיך, כאילו, כן. המציאת חן זה גם זה שהוא חתיך, מבינה? זה חלק. אני מבינה, אבל אני מבינה את מה שאת אומרת, שזה כאילו לא העיקר. כאילו אני בקטע אגיד הזה. לך, זה לא רק זה. יכול להיות שבחור שהוא יהיה מאוד חתיך, והוא לא כזה ימצא חן בעינייך. יכול להיות שהוא יהיה טיפה שחצן נגיד, או חנון, כן, או לא משנה מה, ואת תגידי, כאילו, זה לא יעשה לך את זה היופי שלו. הוא לא ימצא כן, חן בעינייך. הבנתי. את מבינה? ולהפך, יכול להיות שהוא יהיה בחור שלא הכי מרשים לפי כל מיני קריטריונים, אבל תגידי, וואי, איזה גבר הוא, כאילו, תגידי, וואי, הוא ממש מצא חן בעיניי. עכשיו, אני לא אומרת, יכול להיות שבאמת בחור, אם הוא ממש לא נראה טוב בעינייך, אז לא, אבל הרבה בחורים שלאו דווקא תגדירי כחתיכים, יכולים למצוא חן בעינייך. כן, הבנתי. אז זאת הכוונה. צריך לעשות שיעור שלם על מציאת חן, זה באמת נושא מרתק ממש. מציאת חן של גבר ומציאת חן של אישה בעיני גבר, זה דברים שונים, אבל אולי פעם אחרת. אז עוד איזושהי הערה עד כאן? תודה, הדס. וכן. אז אחרי שאנחנו מבינות מה אנחנו באמת רוצות שם, אני רוצה שניקח את זה עוד צעד קדימה.
בסדר? ונבין מה זה יגרום לי להרגיש, בסדר? זאת השאלה השלישית. שאלה ראשונה זה מה אני מחפשת, שזה איזשהו קריטריון. שאלה שנייה זה למה אני מחפשת את זה. שאלה שלישית זה איך זה יגרום לי להרגיש. בסדר? ואני רוצה שנייה לקחת דוגמה מהדס, שאת אמרת לגבי הבחור עם לב טוב. את רוצה בחור עם לב טוב כי את חושבת, את מעריכה שהוא יותר פעיל בבית, פחות יתחשבן, יותר יעשה ברוחב לב, ואז אמרת שזה יגרום לך שתוכלי לשחרר, ולא כל הזמן כאילו, זאת אומרת, תוכלי לשחרר בקטע שיש פה מישהו שעושה את הדברים. ועל זה אני רוצה שנדבר, לשם אני רוצה שנגיע. איך זה יגרום לי להרגיש? זה יגרום לי להרגיש שאני יכולה לשחרר. אוקיי? אז לשם אני רוצה שתיקחו כל תכונה. איך זה יגרום לי להרגיש? וואו, זה רעיון יפה. בחור אחרי צבא, נניח את באמת, הוא כבר אחרי צבא, הוא בוגר, הוא מובשל לחיים, והוא בבית איתך כל הזמן, חוץ מהעבודה וזה, כמו שאת אומרת, איך זה גורם לך להרגיש? למרות שהייתי מחלקת את זה לשתיים, כי יש פה שתי סיבות שאת רוצה את זה. סיבה אחת זה שהוא לא יהיה בצבא, סיבה שנייה שהוא יהיה כבר בשל החיים עצמם, וזה לוקח אותנו לשני מקומות שונים מבחינת מה את רוצה להרגיש, אז תפצלי את זה לשניים. בסדר, תנסו ממש להבין מה זה גורם לכם להרגיש, למה אתם רוצות את זה. על ההסבר כאילו, נכון? כאילו נגיד אם אני רוצה מישהו פתיח בגלל מציאת חן נגיד, אז אני אכתוב איך זה יגרום לי להרגיש. כן, שאת הולכת כאילו, ליד בחור שמוצא חן בעינייך, איך זה גורם לך להרגיש? שאת יושבת לידו, שאת נפגשת איתו, שאת מביאה אותו הביתה, איך את מרגישה שם? להגיד, להגיד או לכתוב, כן. כאילו נראה לי שזה עדיין השלב שתכתבו, אחר כך תגידי, סבבה? סבבה. כי זה אולי באמת קצת יותר דורש מאמץ, גם זה ידרוש אחר כך יותר דיוקים, אבל בסדר. כאילו פשוט בינתיים תחשבו על זה, תנסו להגדיר. אוקיי, מישהי רוצה להגיד? אני רואה שאתן עדיין כתובות, עוד היה רק אותך אני רואה במצלמה, אז אני כאילו לפי הקצב שלך. אה, מישהי רוצה להגיד לאן זה לוקח אותה, הרשימה? אני יכולה להגיד, כתבתי אכפתי, וכאילו כתבתי שאני כזאת ואני ממש מעריכה אנשים כאלה, כי כאילו זה גורם להם כאילו לראות את הסביבה ולא רק את עצמם. ומה זה גורם לי להרגיש זה כאילו להרגיש אהובה, להרגיש שהוא אדם טוב, שאפשר לסמוך ולהישען עליו, שכשאם יהיה לי יום קשה אז הוא יהיה שם בשבילי, והפוך. זהו. אוקיי, מהמם, ממש יפה. אני רוצה שנייה שתנסו לנתק את המשפט כי אני כזאת. בסדר? נראה לי הדס, את גם אמרת אותו מקודם. אנחנו לא מחפשות מישהו שיהיה כמונו, או כי אני כזאת אז אני רוצה כזה, אלא כי זה יגרום לי להרגיש. בסדר? אני צריכה לחשוב יותר על המשפט הזה, הוא פשוט כאילו באופן אינטואיטיבי נשמע לי לא נכון, אני צריכה יותר לחשוב למה, אבל בכל אופן אני מרגישה שזה מקבע.
כי אני כזאת. זה בסדר שאת כזאת, זה לא אומר שהוא צריך להיות כזה, אלא זה כן אומר שהוא צריך לגרום לך להרגיש אהובה, בטוחה, שאת יכולה להישען עליו בסוף היום, שאת יכולה לפרוק לו בסוף היום. את צריכה אותו כזה, את צריכה אותו שהוא נמצא שם בשבילך, פשוט כי את צריכה אותו כזה, את לא צריכה אותו כמוך, בסדר? זאת אומרת, גם אם הוא בחור אכפתי, אבל הוא לא יודע לתת לך את הביטחון הזה בסוף היום, אז זה לא עוזר לנו שהוא אכפתי. אנחנו רוצות שהוא ידע להיות שם בשבילך בסוף היום. בסדר? אני צריכה עכשיו יותר על המשפט הזה, כי אני שומעת אותו הרבה, אבל אני רוצה שתנסו בעיקר להתרכז במה אתם רוצות בסוף. מה זה יגרום לכם להרגיש? אז זאת אומרת, זה יגרום לך להרגיש אהובה, שאכפת לו ממך. את רוצה אכפתי? כי את רוצה להרגיש שאכפת לו ממך. את מבינה? לא כי את כזאת. את מבינה את ההבדל? סליחה. כן, כן. לא, אני חושבת שזה מגיע מהמקום ששואלים כאילו את מחפשת מישהו דומה לך או שונה ממך, כאילו או הפוך ממך. הרבה פעמים יש את השאלה הזאת, אז כאילו, ולאן השאלה הזאת לוקחת אותך? אני אף פעם לא הצלחתי להבין אותה, אבל לאן השאלה הזאת לוקחת אותך? כאילו את אומרת, אני רוצה מישהו כמוני? זה העניין? כן, כן, אוקיי. כאילו אני מרגישה שזה אנשים שאני יותר מתחברת, כאילו, לא יודעת מאיזה מקום זה מגיע, אבל אני מרגישה יותר כאילו בנוח נראה לי עם אנשים שהם כאילו דומים לי. כן, נראה לי אולי איזושהי תחושת ביטחון כזאת, כאילו המוכר כזה. כן, יש מצב. אוקיי, בסדר, זה שוב שולח אותנו למקום שאנחנו מחפשות להרגיש ביטחון בסוף היום. מחפשת שמישהו יראה אותך בסוף היום, שיהיה אכפת לו ממך. כן, כן. אוקיי, ממש יפה. אני כאילו אומרת, בחור אכפתי, זה פצצה, אבל כאילו לא הייתי רוצה שנשאר בהגדרה יבשה. כי בחור אכפתי, לצורך העניין, אני מניחה שבטח לחלקכן לפחות יש ניסיון עם בחורים כאלה, שאומרים הוא מלח הארץ, הוא נמצא שם ראשון, הוא בחור קרבי, או לא משנה איך מתארים לכם אותו, כאילו שיא הנתינה ומתנדב וזה וזה וזה, ואת נפגשת איתו והוא רק מדבר על עצמו. זאת אומרת, ולכן אני אומרת, כאילו, אנחנו לא נרצה, ואז זה, כאילו יש שם את הסתירה הזאת, אני חוויתי אותה כמה פעמים, רגע, שנייה, אמרו לי עליו שהוא אכפתי, אמרו לי עליו שהוא שם לב לצד השני, אמרו לי עליו שהוא, אוקיי, כל מיני דברים, ואז זאת אומרת, רגע, אז אולי אני לא הבנתי, אולי אני לא זה, ולכן אני מרגישה שככל שנתמקד במה אני רוצה להרגיש, אז הדברים האלה פחות יסנברו אותנו. כי אם בסוף היום אני מספרת לו משהו והוא רק מדבר על עצמו, אז יש כאן כאילו, אז אני לא ארגיש שם את הביטחון, וזה מספיק, אוקיי? זאת אומרת, אני אדע להרגיש הרבה יותר בקלות, אם הוא מצליח לספק לי את זה או לא. וככל שאני אתמקד בתכונות, תגידו לי אם זה לא מובן, ככל שאני יותר אתמקד בתכונות, יהיה לי יותר קשה להבין אם זה, יש פה התאמה או לא, כי יש כאלה שאומרים שהוא כן כזה, אז יש התאמה או אין התאמה. את מבינה את הנקודה? כן, השאלה רק איך באמת מבררים את זה. כאילו, אוקיי. כי התכונה היא מאוד כאילו ברורה לאנשים, אבל ברגע שנכנסים אז כאילו זה יותר סובייקטיבי. אוקיי, בסדר, אני אשתדל להתייחס לזה בהמשך. אוקיי, אני רוצה שנייה שנסיים את המהלך הזה, ואז נגיע להצעה עצמה. זאת אומרת, לרשימה שאת מקבלת. אבל אביטל, אם לא תכונות, אז כאילו, איך אני נפתחת את זה? כאילו, לא בכרטיס המסויה, ביני לבין עצמי. עוד הפעם, לא שמעתי טוב, אני שמעתי לך טיפה חלש. אמרת שזה, זאת אומרת, אם אמרת לא לפי לגבי תכונות, כן, אז אז כאילו, לפי... איך אני בדיוק, אז כאילו, כל פעם אני פשוט שואלת את עצמי איך זה יגרום לי להרגיש. כן, אז שוב, זה מתחבר לשאלה של עדינה. כאילו, אז איך נדע? כאילו, איך נדע? אני רוצה שנתייחס לזה בהמשך, בסדר שקודם נבין את מה אנחנו מחפשות. אוקיי? ואז נבין איך אנחנו באמת מבררות את זה, או איך אנחנו יודעות להתמודד בלי התכונה עצמה, בלי הכותרת.
אני רוצה עוד קצת דוגמאות שתפרקו תכונה לאיך זה בסוף, איך זה גורם לכם להרגיש. בסדר, אם מישהי רוצה לתת לנו עוד דוגמה אחת, ואז נתקדם, או שכבר אפשר להתקדם. אוקיי, אז שנייה אחת, אני רוצה להראות את זה בטבלה, בסדר? אתם רואות את הטבלה? כן. ואני מה זה לא... את שיודעת טכנולוגיה וזה, דקה אז אני אקטין. טוב, אז עשיתי פה באמת איזושהי טבלה כזאת. סבבה, מה את מחפשת? הגדרה חיצונית, אז אמרנו זה יכול להיות נניח חתיך, חכם, ספרדי, אוקיי, ומבוסס כלכלית, נניח. אוקיי, למה אני רוצה חתיך? טוב, דיברנו על זה, אז בואו נלך על מבוסס כלכלית, זה באמת גם יותר קל וגם לא דיברנו על זה כל כך. לא, לחכם לא דיברנו בכלל. אז חכם, בואו תגידו למה אתם רוצות חכם, מי שרוצה חכם. זה אגב מתחבר לי לחזק, מבחינה מנטלית. אפשר לעשות איתו שיחות עומק, ושיש לו ידע כללי, והוא מבין בהרבה נושאים, ואפשר לפתח איתו שיחות, ותקשורת בסוף. אוקיי, מעניין ההבנה. בסדר, בא לי פשוט לסמן את זה. טוב, לא מצליחה לסמן קו. טוב, נעשה ככה. אוקיי, ואם באמת היא ליד בחור חתיך, מה זה יגרום לך להרגיש? לא חתיך, חכם. בחור שיש לו שיחות עומק. זו נקודה מאוד רלוונטית. למה אתם רוצות שיחות עומק? כי נשים מדברות הרבה, וצריכות אוקיי. שיבינו אותם. יש מישהו שמקשיב, יש לו עוד ידע להוסיף על הידע שיש לנו, אז זה תמיד טוב. אוקיי, מזדהות עם זה? כן, מעולה. אוקיי, אז אנחנו רוצות שיחות עומק, ידע כללי, וזה מתחבר לי להבנה. למה אתם רוצות מישהו שמבין? מבין עניין. זה אומר לנו שאנחנו משדרים על אותו גל, שאני מדברת, ובסוף את אומרת תקשורת. שהוא מבין אותך. כן. הוא אוקיי, מבין אותי, אבל- או הוא מבין את הסיטואציה. מבין אותי, רואה אותי. אוקיי, סבבה. אני חשבתי שאת מדברת על הבנה בכללי של העולם, של הידע כללי. אז אני כן אכתוב את זה משהו אחר. ידע כללי, זה שיש על מי לסמוך. בדיוק. ידע כללי זה כאילו שהוא מבין בפוליטיקה ומבין במחירים, וכאילו זה נותן ביטחון. הרבה בחורות מחפשות בחור חכם, כי זה נותן ביטחון. הוא יודע מה הוא עושה, הוא נותן לנו ביטחון, אוקיי? ותקשורת טובה, זה בטח יותר לקטע של האווירה והכיף וכאילו איזושהי זרימה מעניינת. אז שיחות עומק זה בעצם המקשיב, מבין, מוסיף מעצמו, כל אלה זה גם מתקשר לזה שהוא מבין אותי. שאני לא לבד פה בתמונה. בסדר? זה בעצם בחורה שמחפשת בחור חכם, בעצם זה מה שהיא מחפשת. או בחור עמוק, או בחור רגיש, בסדר? זה לא מה שהם מתחברים. אנחנו רוצות להרגיש שמישהו מבין אותי, שהוא רואה אותי, שהוא משרה עליי ביטחון. מישהי אמרה משהו? זאת אומרת שאנחנו לא מחפשות, אתם, אנחנו, לא משנה, לא מחפשות בחור חכם, אלא מחפשות להרגיש שהוא מבין אותי. גם אם הוא לא הבחור הכי גאון שמקבל 800 בפסיכומטרי, אם הוא נותן לי את ההרגשה שהוא איתי, שהוא רואה אותי, שאני מצליחה לסמוך עליו באמת, לא אכפת לי כמה הוא קיבל בפסיכומטרי. אוקיי? ולהפך, אם הוא בחור שממש יש לו ציונים מטורפים וידע מטורף, ומכיר את הארץ ומכיר כל פינה
לא יודעת מה, יש לו ידע בכל תחום ותחום, אבל הוא משדר על גל אחר משלי לגמרי, אז לא יהיה לי מעניין איתו. זאת אומרת, אנחנו רוצות מישהו שיגרום לנו להרגיש את זה, בין אם הוא גאון, בין אם לא. סבבה, עכשיו אני רוצה שנתקדם. אם יש שאלות על הטבלה הזאת? אוקיי, אני רוצה שנייה שתראו אותי. אביטל, את תוכלי לשלוח את זה אחר כך? את ההקלטה, גם, אבל גם את טבלה, הטבלאות. כן, בכיף, אין בעיה. עם מי אני מדברת? כאילו, מי זאת? סליחה. הודיה. מה המצב? את עם תמונה מה כלשהי. נשמע? התגעגעתי אלייך. כן, בטח, אני אשלח את זה. יש לכם את זה גם בקבוצה, אבל אני אשלח את זה גם ככה. עכשיו אני רוצה שנעבור לדבר על הצעה עצמה. זאת אומרת, הבנו מה אנחנו מחפשות וזה העיקר, בסדר? אתם, שוב, אני חוזרת להתחלה. אתם יכולות לכתוב גם רשימה של 20 ו-30 תכונות ולהבין מאחורי כל דבר איזה רצון עומד. בסדר? אני לא באה לקבע אתכם ל4, אני לא בעד לקבע, אני לא חושבת שיש לזה כל כך משמעות. אני חושבת שיש לזה משמעות. אבל כאילו בסוף אני לא חושבת שיש משמעות לאיזה תכונות ראשוניות רצינו. אנחנו רואות את זה בעולם, מישהי אומרת, אני רוצה רק לא זה, בסוף מתחתנת. אני אמרתי רק לא בכור, התחתנתי עם בכור. כאילו יש כל כך הרבה דברים שאנחנו אומרות, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, ובסוף אני באמת מאמינה שלרשימה הראשונה אין כל כך הרבה משמעות, כמו הרשימה השנייה והשלישית בעיקר. בעיקר השלישית היא המשמעותית. האם הוא מצליח לתת לי ביטחון, האם הוא מצליח לגרום לי להרגיש שאני אהוב, להרגיש אהובה, להרגיש שמחה לצידו, בסדר? זה בעיקר הדברים, אם הוא יותר כזה או פחות כזה, זה פחות משנה. עכשיו לגבי הצעה. סבבה, קיבלתם הצעה, ובדרך כלל הקושי להחליט יהיה שהוא עונה על חלק מהדברים ולא עונה על חלק מהדברים. אוקיי? אם הוא היה עונה על הכל, היינו אומרות כן, אם הוא לא היה עונה על כלום, היינו אומרות לא. אז הקושי הוא באמצע. אני אשמח שתיתנו בעצמכם דברים שהרגשתם שהם קושי. כאילו, שאמרתם, הוא לא כזה. זאת אומרת, איפה הייתה לכם התלבטות? נניח, הכל עונה, אבל הוא צעיר מכם בגיל. אם מישהי זה מפריע לה, אז כאילו משהו כזה. או כל דבר כזה, אני אשמח שתיתנו ושנוכל לעבוד עם זה. אולי נמוך ממני, כאילו. היה נמוך. זאת אומרת, הכל היה נשמע לך סבבה, אבל היה נמוך, זה הפריע לך. כן. אוקיי, מהמם. בואו תיתנו עוד דברים כאלה. אפילו שהכל נשמע סבבה, אבל נניח כזה ההורים שלו גרושים. אבל מה? סליחה, לא שמעתי. נניח כזה מצב משפחתי מורכב, הורים גרושים, כזה. הבנתי, אוקיי, רקע משפחתי. אוקיי, מהמם. ממש דוגמה טובה ורלוונטית, ועוד לא דיברנו על משהו בסגנון הזה. מעולה. עוד מישהי? שקט. שקט, ולך חשוב מישהו שהוא יותר בולט, דומיננטי? כן. אוקיי. אגב, כתבת דומיננטי או משהו כזה ברשימה שלך? כי פשוט זה לא זכור לי התכונה הזאת, אבל זה לא אומר כלום. לא, אבל זה מתחבר לי לחברותי שכן כתבתי. הבנתי. אוקיי, בסדר. אז בואו תכתבו באמת כל אחת. זה לא חייב להיות דווקא תכונה שהציעו לכם ופסלתם עליה, פשוט שתי תכונות שמפריע לכם. בסדר, לדוגמה גובה זה מעולה, מצב משפחתי מורכב זה מעולה, קטן ממני, נמוך, שקט, תכתבו שני דברים כאלה. בסדר, לא 4, כי אני רוצה טיפה, רק, קיצור, הרעיון כבר הובן, רק ניקח את זה גם לצד השני.
מישהי רוצה לכתוב? טוב, לא משנה, כבר נעשה את זה בטבלה. אני אצרף אותה. בסדר, רואות את הטבלה? אוקיי, אתם איתי? כן. טוב, אז דיברנו על נמוך, בסדר, מצב משפחתי מורכב. ומה עוד? מישהי רוצה להגיד עוד משהו שעכשיו כתבתם? שקט. ובואו ניקח עוד אחד. שהוא לא נראה לטעמי, שהוא לא מוצא חן בעיניי. במראה. אוקיי. לא אוהבת את המראה, אני אקרא לזה. טוב, אז נמוך. בואי תגידי לנו, הודיה, למה את לא רוצה שיהיה נמוך ממך? לפני איך תרגישי, למה את לא רוצה? וואי, האמת שסתם זרקתי, לא כזה מפריע לי שיהיה מישהו נמוך. אוקיי. אוקיי, אז מישהו שזה אני כן יכולה להגיד גיל יאללה, הדס. נגיד. מה? לא, נגיד גיל. גיל שהוא שהוא... גדול מדי או קטן מדי. אוקיי, אז אם הוא גדול מדי, למה זה מפריע לך? למה את לא רוצה? כי הם עייפים מהחיים שלי. את לא רוצה מישהו שיתעייף. כן. אוקיי, עייף. אם הוא... עייף. אם הוא יהיה עייף. אז יהיה לי משעמם. כאילו אני לא ארגיש... לא יודעת, אני לא ארגיש... כאילו אני ארגיש את הפער בינינו יותר. אוקיי, אולי איזה חוסר חיות כזאת. כן, לא, וגם יש בסוף פער ביני לבינו, כי אני נגיד רוצה יותר לטרוף את החיים, והוא פחות. אוקיי, אז כאילו את מפחדת שהוא קצת ידכא את החלומות שלך. גם, כן. אוקיי. בסדר, אני אשאיר את זה חוסר חיות. סבבה, את מפחדת להרגיש חוסר חיות. כן. סבבה, אז ואם הוא יהיה קטן מדי? אתם יכולות עוד בנות להגיד, כי זה באמת נראה לי רלוונטי לכולם. כל אחת לא רוצה גדול מדי או קטן מדי. אולי כזה פחות מבין, עוד לא התנסה בדבר, כאילו, עוד לא לא למד. בוגר כאילו. כן, לא בוגר. אוקיי, ואם הוא לא בוגר ומבין? איך תרגישו? יותר טובות ממנו אולי. אוקיי, כאילו, אני חושבת אם את שזה מרגישה... קשה. שנייה, אני רוצה רק עוד שאלה על זה. אם את מרגישה יותר ממנו, לא בא לי להרגיש יותר ממנו. בא לך להרגיש שהוא יותר ממך. לא יודעת. כאילו בא לך להרגיש שהוא מבין יותר ממך, בוגר קצת יותר ממך. כן. ואם הוא בוגר יותר ממך, מה זה גורם לך להרגיש שאת ליד בחור שהוא בוגר ומבין והוא? האמת שזה גם לא תמיד כיף. לא, אוקיי, אז בקטע שאת מחפשת. כאילו שהוא, לא יודעת, איכותי כזה. ומה את כאילו מרגישה לידו? לא יודעת. אוקיי, אז תחשבי על זה. הודיה, רצית להגיד משהו? כן, רציתי להגיד על הקטן מדי, כי זה משהו שהיה לי. אוקיי, מעולה. מהצלחה. של מישהו שאני בת 24 והוא בן 21, והוא עדיין בצבא. ואמרתי, וואי, אני כאילו כבר אחרי תואר, בסוף התואר, וכבר יודעת מה אני עושה בחיים, עם השאיפות שלי וכל. והוא כאילו, מה 21? אני שהייתי בת 21 לא ידעתי כלום. אוקיי, כאילו, איך זה ילך? ואם הוא בן 21?
כאילו, ואם הוא מבין פחות, נניח באמת הוא מבין פחות ממך, מה החיסרון בזה בשבילך? מה תרגישי לידו? תיפגשי עם בחור שהוא באמת לא מבין ולא בוגר. מה זה תרגישי? שאין לו ניסיון חיים. אוקיי, אם אין לו ניסיון חיים, מה את מרגישה שם? שבסוף צריך להקים בית, וזה מתבסס גם על חוויות קודמות של חיים. כאילו, למשל, אני הולכת לגור עם מישהו, גרתי פעם עם מישהו, כן, כשהייתי בשירות, נגיד. זה דברים אוקיי, שנבנים את על אומרת, חוויות חיים. אני לא יכולה לבנות איתו בית. אותי למה את מרגישה עם בחור כזה, למה את לא יכולה לבנות איתו בית? כי עכשיו אני אצטרך להכיל אותו, ורגע, הוא צריך להגיד לי, רגע, מה השאיפות שלי, כאילו, מישהו שלא יודע עדיין מה הוא עושה בחיים, וזה זה קצת קשה, כי זה כאילו, את לא משליך, כאילו, סומכת עליו. אני מרגישה, כן, אני את מרגישה חוסר תצטרכי ביטחון, כאילו, חוסר ביטחון. אני אצטרך לקחת אוקיי. אחריות על הפרנסה, כאילו, קצת קשה. כן, חוסר ביטחון, חוסר יכולת להרפות, כאילו כל האחריות עלייך. נכון. אוקיי, מהמם. מצב משפחתי מורכב. למה את לא רוצה? אתם יכולות כולכן להשתתף. סליחה, אני לא זוכרת מי אמרה את זה. אבל למה אתם לא רוצות בחור שמגיע מרקע מורכב? זה סתם כאילו ניסיון פשוט שהיה לי. גם כזה, אפילו במחשבה כזה שהוא מכיר זוגיות נורמלית, הוא לא מכיר זוגיות נורמלית כזה. וגם כזה בתור, כאילו, אם בא לי להיכנס לזה, לא בא לי להיכנס לזה. כאילו, בא לי, כאילו, זה כזה, הרגשתי כזה, וכולי. אוקיי. עוד מישהי רוצה להגיד משהו על זה? חוץ משתי הנקודות האלה? שהרבה פעמים אי אפשר לדעת איך זה משפיע על הבן אדם. כאילו, יכול להיות שהוא בעצמו לא יודע עד שזה כבר מאוחר מדי היום. אוקיי, אז זאת אומרת, זה מתחבר לנקודה שאולי הוא לא מכיר זוגיות נורמלית. זאת אומרת, אני לא יודעת איך הוא מתפקד, השלכות. בסדר, זה חלק מההשלכות. הזוגיות וגם או תפקודים אחרים. כן? כאילו איך תרגישי לצידו, אז זה חוסר יציבות. עוד פעם? כאילו חוסר אני, חיבור? לא, חוסר יציבות. חוסר יציבות. אוקיי. אוקיי, מהמם. ממש יפה. ממש כאילו הגעת לשם מיד. רוצות להוסיף עוד משהו על הנקודה הזאת? אוקיי. בסוף זה מבאס. אני חושבת שהיום אין כאילו, משפחה שהיא לא מורכבת. בכל משפחה יש איזושהי מורכבות. אוקיי. אוקיי, הייתי לוקחת את זה לכיוון אחר, את המשפט שלך, אולי לאיזושהי, כאילו קודם כל אני מסכימה לגמרי, אבל אולי לפעמים יש לנו ביקורת על עצמנו שאנחנו שופטות על כל מיני נתונים. אבל גם זה לזום אחר, זה למפגש שלם, זה לא נעים לי שאני פוסלת לא, את אבל זה, ולא נעים לי שאני לא, פוסלת. בכללי זה תמיד מעצבן. כאילו אני מכירה הרבה אנשים שהם נגיד ילדים להורים גרושים, וזה מבאס, כי זה קריטריון שמונע מהם כאילו הרבה דברים. מהמם. אוקיי, אני ברשותכם מוסיפה פה משהו שלא תכננתי, אבל אתם... צור, זו נקודה שהיא חשובה. אולי חוסר השלמה, אני לא יודעת אפילו איך לקרוא לזה. אוקיי, ספקות שזה מציף בי. בסדר? אם אני אפסול על בחור שהוא גדול מדי, או אם אני אפסול בחור על מצב משפחתי מורכב. המשפחה שלי מושלמת, כן? כאילו, מה אני זה? או לא מגיע לו משהו טוב, אין לו סיכוי. אין לו סיכוי בגלל המשפחה.
אוקיי? זה משהו שהוא נורא מעניין, שאנחנו כאילו, עכשיו רק אני חושבת על זה, שבעצם כאילו שאנחנו אומרות, כאילו לא מרגישות בנוח, כי יש פה את הספק הזה. זה מעלה ספק לגבי עצמי, אולי אני לא בסדר. אתם מזדהות עם מה שאני אומרת? כן. אפילו כזה אולי אני חיצונית. אדם כזה שמסתכל רק על החיצוניות ולא על הפנים. אולי אני חיצונית. מהמם, וואו, זה גם משפט ששמעתי המון. אגב, זה תקף גם אולי אני חיצונית לגדול, קטן, אני זוכרת שהרגשתי שאני שחצנית אם אני פוסלת מישהו על גיל. כאילו, אפילו בחורים בגילי בחתיך פסל. זה הכי הרבה. נכון. אוקיי. הכי הרבה מה? הכי הרבה אולי אני חושבת. חיצונית. אוקיי, טוב, נשאיר את זה ככה. קטן מדי, אולי אני שחצנית, מתנשאת. גדול מדי. טוב, אולי פה זה עם פחות ביקורת. שקט, או כל תכונה אחרת, אז גם תנסו להבין למה אתם לא רוצות. אמרת שזה בהקשר של חברותי. אוקיי, אז אני מניחה, תגידי לי אם אני טועה, שיהיה לו קשה ליצור קשרים חברתיים? כן, וגם שאני אהיה היחידה שכאילו על השיח, כי כאילו זה פחות זורם. להוביל, יהיה פחות זורם. אוקיי, מהמם, ממש רץ. אם יהיה לו קשה בחברה, או אם תצטרכי יותר להוביל, איך תרגישי? אמ, כאילו אולי שאין לי כל כך את הפרטנר שרציתי, כאילו מישהו שאיתי במסע שאני לבד המובילה, לא יודעת איך לקרוא לזה. אוקיי, ואולי גם חוסר יכולת לסמוך עליו? כאילו את צריכה לקחת את האחריות? כן, וגם חוסר זרימה כאילו במצבים חברתיים אוקיי, סבבה. זה מציף בך ספקות לפסול בחור בגלל שהוא שקט? כן, כי יש מלא שקטים שטובים. יש שקטים טובים. אוקיי. ואם את פוסלת שקטים שהם טובים? כנראה זה לא מתאים לי. אוקיי, בסדר, טוב, סתם נקודה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לתת פה רק איזושהי נקודת מבט, בסדר? אמרתי, זה פחות נתמקד בקבלת החלטה, אלא יותר בהבנה של מה אנחנו מחפשות, ומתוך זה נגזור את ההחלטה. זאת אומרת שאחרי שהבנו לצורך העניין, יצאו לך בחור, נשמע פרפקט, כל מה שאת מחפשת, חוץ מזה שיש לו מצב משפחתי מורכב. אוקיי? חוץ מזה שהוא שקט, או חוץ מזה שלא משנה מה, אז כאילו מה זה מציף בנו בדרך כלל? שנייה, אני רוצה רגע לראות אתכם, מי שבא לה לפתוח מצלמה זה מעולה. אנחנו הרבה פעמים לא יודעות להתמודד עם הנתון הזה, שאנחנו לא רוצות. אוקיי? וברגע שאנחנו אומרות, רגע, זה מציף בחוסר ביטחון, או אני מפחדת, יודעת מה, אני כן רוצה את הטבלה הזאת. איפה היא? דקה. ברגע שאנחנו מבינות שזה הדברים שזה מציף בי, אוקיי? לא זה. זה. אז זה בעצם פחד, אוקיי? אם הוא יהיה כזה, איך אני ארגיש לצידו? לא בטוח שהוא יהיה כזה. נכון? כי יכול להיות שהוא יהיה גדול מדי, גדול ממני ב5 שנים, או לא יודעת בכמה שנים, אבל הוא לא יהיה משעמם. יכול להיות שהוא יהיה קורע מצחוק ויעוף כאילו על כל דבר ויהיה בשיא החיות שלו, הרבה יותר ממני. יכול להיות שהוא יהיה קטן והוא יהיה עם ביטחון עצמי והוא יהיה עם מחויבות ועם יכולת לקחת אחריות ועם הבנה בעולם ועם ניסיון. אוקיי? יכול להיות דברים שהוא עבר בחיים, או לא משנה. זה שהוא צעיר ממני, זה לא אומר בהכרח
שאני חכמה ומנוסה ממנו, יציבה ממנו, אלא זה אומר שאני מפחדת להרגיש ככה לידו, נכון? כאילו לא כל בחור שהוא קטן הוא גם לא בוגר. לא כל בחור שהוא קטן אני לא יכולה לסמוך עליו. או יכול להיות בחור שהוא מגיע ממצב משפחתי מורכב, אבל הוא סופר בנה את עצמו, ודווקא לאדם אני יכולה להרגיש הרבה יותר יציבות מאשר מישהו שבא מבית שהכל היה סבבה ומעולם לא דרשו ממנו שום דבר, והוא לא יודעת, כאילו. אבל יש לנו פה איזשהו פחד. הדבר הזה, הנתון הזה ששמעתי עליו, שהוא גדול, קטן, בא למשפחה כזאת, זה מעורר בי פחד שאולי הוא לא יספק עבורי את הביטחון, את השותפות, את הזרימה, את היציבות. בסדר? אני רוצה להתייחס לרשימה הזאת בסימן שאלה. זה איזשהו פחד, אני לא יודעת עדיין, כי אני לא מכירה אותו. ולכן קודם כל אני רוצה להציב את זה בסימן שאלה, ואז מה שהייתי רוצה שיקרה, גם בבירורים, וגם כשאתן שואלות את עצמכם אם להחזיר תשובה חיובית או לא, זה האם אני רוצה לבדוק את זה. אוקיי? זאת אומרת, הכל נשמע לי פה בסדר, אני רק מפחדת להרגיש לידו חוסר חיות. כי הוא גדול מדי, או קטן מדי, או לא משנה מה. אני קצת מפחדת להרגיש פה חוסר חיות. תשאלי את עצמך, בא לי לבדוק את זה? כי יש מצב שהוא כן בחור חי, השאלה רק אם בא לך לבדוק את זה. אוקיי, אני אתן לכם להגיד דוגמה, שאחת הבנות שעשתה את הקורס, אז באמת היא אמרה לי שהציעו לבחור, הכל היה נשמע לזה, אבל הוא צעיר ממנה. אוקיי, ואז גם כאילו התלבטה וזה, החזירה תשובה חיובית, ואז היא אמרה שגם אמרו לה שאין לו רישיון נהיגה. כאילו, וזה ממש הוריד לה, היא ממש התבאסה על זה, אמרתי לה, למה? כאילו, אם הוא צעיר ממך, אם הוא בלי רישיון נהיגה, למה זה מפריע לך? באמת הגענו לנקודה שהיא מפחדת להרגיש ליד החוסר ביטחון. כאילו שהוא עדיין לא בחיים ועדיין לא זה. ואז אמרתי, אוקיי, ובא לך לנסות להרגיש ליד הביטחון? רק לנסות להרגיש. כמובן שאפשר תמיד להגיד לא, אבל כאילו בא לך בכלל לבדוק את זה? אמרה לי כן. יצא איתו, הרגישה באמת שהוא מאוד לא בשל, כאילו היא לא הרגישה ליד הביטחון. ואז פסלה, כאילו החליטה שזה לא מתאים לה. אבל באמת אני מרגישה שזאת השאלה. זאת השאלה, האם יש לי איזשהו רצון לבדוק את זה? זאת אומרת, זה שהוא קטן, אני מסתכלת, לצורך העניין אני מסתכלת, אולי הייתי צריכה לעשות פה עוד טבלה של כל הדברים שכן. אז הציעו לי בחור שהוא חתיך, חכם, ספרדי, מבוסס כלכלית, אבל גדול ממני בכמה שנים. אני מפחדת להרגיש לצידו חוסר חיות. בא לך לבדוק את זה לאור זה שהוא כל כך הרבה דברים שכן רצית. או אתם תרגישו לבד, כאילו, יש איזושהי שאלה כזאת של האם בא לי בכלל לבדוק את זה. תגובתכן. לא הבנתי כל כך מה, כאילו, פספסתי אותך טיפה אוקיי, אני אומרת כאילו, שאנחנו נרצה כן. להסתכל על התמונה הכללית. בסדר? אנחנו נרצה לראות, לפני שאנחנו מקבלות החלטה אם לצאת איתו או לא, אני רוצה לראות רגע מה פה עושה לי את זה, מה פה לא עושה לי את זה. אוקיי? אבל לא להישאר בזה שלא עושה לי את זה כי הוא גדול, אלא אני מפחדת להרגיש לידו חוסר חיות. בסדר? יש פה הרבה דברים שנשמעים לי ממש, אבל יש לי פחד שאני ארגיש לידו חוסר חיות. עכשיו, קודם כל נשאיר את זה כאיזשהו פחד, כי אנחנו לא בטוחות. זה לא שכל בחור שהוא מעל גיל 30, הוא כבד ועייף מהחיים, ואגב, אני מאוד מבינה את מה שאת אומרת. יצא לי גם לצאת עם בחור, אני חושבת שהוא היה בן 28 ואני בת 23, אם אני לא טועה. והוא באמת, כאילו, ההליכה שלו, אמרתי, אימא'לה, אני נרדמת. כאילו, מהקצב הליכה, ובאמת גם השיער קצת היה קרח,
דיבור, למד תואר שני במשפטים, וכאילו הרגשתי שהוא מאוד מאוד כזה, בעולם מאוד כבד. ככה אני הרגשתי לידו מיד, ממבט ראשון. ובאמת, אז בסדר, אז לא מתאים. אבל זה לא שכל בחור בן 28, עכשיו בא לי בן 29, כאילו, שהכרנו היה בן 26. אבל בדיוק השבוע חגג 29, הוא לא כבד, חלק דברים כן, אבל כאילו זה לא מחייב שכל בחור בן 28 הוא עייף. ולכן אנחנו קודם כל נציב את זה בסימן שאלה, כאיזשהו פחד. אני מפחדת להרגיש שהוא עייף, מפחדת להרגיש לידו חוסר חיות. ואז אני אשאל את עצמי, בא לי לנסות להרגיש אם יש בו חיות או לא? אם אני מרגישה לידו חיות? את מבינה? זאת אומרת, זה לא שאני וואי, הוא גדול, לא מתאים לי, אלא אני מסתכלת על התמונה הכללית, מבינה מה הפחד שלי פה, ושואלת את עצמי אם בא לי לנסות או לא. אגב, אפשר עד כמה שאתן יכולות ומעוניינות לנסות לברר את הנקודה הזאת. האם יש בו חיות, האם הוא, במה שזה מתבטא לדעתך, אם הוא אוהב לטייל, אם הוא אוהב אחיינים, ילדים, אם הוא אוהב רעש, אם הוא אוהב לצאת להופעות, אני לא יודעת מה זה בשבילך בדיוק רוח צעירה, אבל אפשר לנסות לברר את הנקודה הזאת. ברגע שאנחנו מבינות מה אנחנו מחפשות להרגיש, אפשר לנסות לברר את הנקודה. ושוב, ולהחליט אם בכלל בא לי לנסות. עכשיו, אני רוצה לומר שבאמת, כאילו, בקורס עצמו אני ממש נותנת יותר כלים לקבלת החלטה. בסדר, פה לא רציתי שזה יהיה ההתמקדות, אלא באמת רק להבין מה אני מחפשת ומתוך זה לנסות לקבל את התשובה. בקורס עצמו אני כן נותנת גם יותר כיוון להבין את הרצון. אבל בסדר, רק כאילו תישארו עם הבא לי הזה. יש לי רצון לנסות את זה? אוקיי? ואני מאמינה גם שככל שתגיעו ממוקדות לדייט, שאתם יודעות שאתם רוצות להרגיש לידו ביטחון, אם הוא לצורך העניין צעיר מכם, או אם אתם לא משנה כל תכונה אחרת, אז יהיה לכם מאוד קל בפגישה כבר להרגיש את זה. כאילו, יש מצב שתגידו, וואי, הוא ממש לא. כאילו ברגע שאתם יודעות מה אתם מחפשות ולא נשארות בכותרת, זאת אומרת, אתם לא באות לבדוק האם הוא בחור אכפתי או לא. אתם באות להרגיש האם הוא רואה אתכם. אתם מבינות? ואז זה כבר הרבה יותר קל. לא, כי אכפתי, יהיו דברים שיעידו על זה שהוא אכפתי, ויהיו דברים שיעידו על זה שהוא לא אכפתי, ואז נצטרך עוד פגישה. אז רק להרגיש, אני מרגישה שהוא רואה אותי או לא. אני מרגישה שאני יכולה לסמוך עליו או לא. אוקיי? והרבה פעמים אנחנו לא נדע להחליט לפני פגישה. אבל תחליטו, בא לי בכלל להיפגש או לא. ושוב, אני אומרת, גם בפגישה עצמה, אני ממש מאמינה שזה יביא הרבה בהירות. כשתדעו מה אתם באמת רוצות לברר פה. האם אני מצליחה להרגיש לידו ביטחון? האם אני מצליחה להרגיש לידו בחיות? אני רוצה לשמוע אתכם קצת. הודיה, דברי אלינו, הודיה בן זכריה. הודיה כהן, גם טוב. האמת שלא שמעתי מה אמרת, אני כבר לא בקשב בשעות האלה. אוקיי, תשלימי בהקלטה, אני אשלח לך. אני רוצה לשאול, כאילו, אני חוזרת לשאלה ששאלתי מקודם, כאילו, עוד לפני שאני נפגשת עם בחור, כאילו, ברגע שאני בהחלטה אם להגיד כן או לא, כאילו, ואני רוצה לברר עם חבר, אם לא משנה, מישהו קרוב אליו, איך אני כאילו מבררת את הדבר? כאילו, נגיד, אם אמרתי על אכפתי שאני רוצה להרגיש אהובה, כן. אני כנראה לא ארגיש את זה מהחבר שאני מבררת דרכו, אבל כאילו, איך אני אגיע להחלטה הזאת, אם כן או לא? הבנתי. אוקיי, אז קודם כל באמת חשוב לומר שיש דברים שאת תצטרכי להרגיש מול הבן אדם. אבל את יכולה לנסות לדייק מול עצמך מה גורם לך להרגיש אהובה. אוקיי? זה יכול להיות... ואז לשאול כאילו את הדבר הזה? כן.
נגיד אם הוא בחור ששואל, שמתעניין, אם הוא בחור קשוב, אם הוא בחור אה, שיודע לפרגן, להגיד מילה טובה. כאילו, תנסי ממש להרגיש מה הדברים שגורמים לך להרגיש את זה, ולכוון את השאלות לשם. לא, כאילו, טוב, שאלות של כן ולא זה גם מורכב קצת בבירורים, כי ברור שיגידו לך שכן. ואולי להגיד, כאילו, חשוב לי מישהו שמתעניין, חשוב לי מישהו שזה. אוקיי, תודה. וכיף, אני אגיד שבאמת זה לא פשוט. כאילו, באמת אין פה, אני כתבתי, אני לא באה לתת נוסחת קסם, ולא המצאתי שום דבר, זה באמת לא פשוט. הרבה פעמים אנחנו באמת לא נדע, עד שלא נפגוש. אבל כן רוצה שתבינו לאן אתן מכוונות. זאת אומרת, אתן לא מכוונות לרשימה של תכונות, אתן מכוונות לרשימה של רגשות שלכן. ואני מאמינה שככל שתהיו מכוונות לשם מההתחלה, אז גם תצליחו לברר את זה יותר טוב, גם תצליחו לקבל החלטה יותר מדויקת, וגם כשתיפגשו תצליחו יותר בקלות להבין האם באמת יש לזה סיכוי. האם באמת יש פה את הפוטנציאל הזה. תודה. בשמחה ממש. עוד מישהי? נעמה, את כאן? טוב, בסדר, אז... רציתי גם לדבר על איך לדייק בסוף קשר, אחרי קשר שסיימנו. סיימתם. אני פשוט לא בטוחה שאתם עדיין איתי, כאילו אולי כבר מאוחר. האמת שאני אשמח. אם זה רלוונטי, אני אשמח לשמוע. יאללה, אז מעולה. אז מעולה. אני אז רק צריכה לצאת, אז תודה רבה. פתאום. טוב, בכיף, בשמחה, הדס. ו- ביי ביי, להתראות. אז אני בכל מקרה מקליטה, מי שנשארת איתנו מצוין. טוב, אז אחרי קשר, את רוצה אולי לשאול שאלה ספציפית שנלך איתה? שאלה ספציפית, כרגע לא עומדת שאלה בראש. אולי תתחילי ואני אחשב אותך. אוקיי, אין בעיה. אז אחרי קשר, הרבה פעמים הנטייה שלנו היא ישר לשנות ולהגדיר מחדש את הרשימה הראשונית שדיברנו עליה. לדוגמה, אם נפגשתי עם בחור מבוגר ממני והרגשתי שהוא ממש כבד, אז נגיד, אני צריכה בחור יותר צעיר, נכון? כן. עכשיו, הרבה פעמים זה לא מדויק, כי אחר כך אני אצא באמת עם בחור צעיר, ואז אני אגיד, וואלה, גם הוא היה כבד. או שאני אגיד, וואי, מדי ילדותי. זאת אומרת, זה לא בטוח ייתן את הפתרון. יכול להיות לפעמים שכן, כאילו, אני אגיד, וואלה, בחור שהוא לא ממש חכם, כאילו, אינטליגנטי, כאילו, בחור שהוא לא אינטליגנט, זה מפריע לי. כאילו, ממש מרגישה שאני לא מצליחה ליצור איתו שיחה, לא מרגישה שאני יכולה לסמוך עליו. לי זה חשוב הנקודה הזאת, באמת אני ארגיש שכן, זה מעולה, זה בחור אינטליגנט, באמת עונה לי על המקום הזה. אבל הרבה פעמים זה לא יעזור לנו, כאילו, פשוט להגדיר את זה. אז גם פה אני מציעה לראות מה היה חסר לי ברגש. זאת אומרת, שאם הוא היה בחור כבד, אז לא להגיד אני לא רוצה בחור מבוגר, אלא להגיד אני לא רוצה בחור כבד. למה? מה זה גרם לי להרגיש הכבדות הזאת? גרם לי להרגיש חוסר חיות, או חוסר חשק, או חוסר יכולת להביא את עצמי, כי הרגשתי שהכל כאילו לא מתאים כזה. בסדר? ולכן אני רוצה מישהו עם חיות. זה לא משנה לי מה הגיל שלו. בסדר, זה ממש להבין מה היה חסר לי פה. מישהו נניח, הרגשתי שהוא שחצן, אז לא להגיד עכשיו אני רוצה מישהו שהוא ענב, או פשוט אני לא בעד להיכנס להגדרות כאלה, למרות שכולנו רוצות בחור שהוא ענב ובחור שזה, אני פשוט
מאמינה שלא נכון להתאפס להגדרות האלה, אלא מה זה גרם לי להרגיש שהוא השחצן? זה גרם לי להרגיש שהוא לא רואה אותי, שהוא לא מעריך אותי. אז אני לא רוצה בחור ענב, אלא אני רוצה בחור שאני ארגיש שהוא רואה אותי, שהוא מעריך אותי. בסדר, זה הדיוקים שאני רוצה שתעשו אחרי כל קשר. מה אתן שואפות להרגיש שם? מה היה חסר לכם ברגש, ומה אתן רוצות למלא ברגש? ולפי זה לדייק, לא הגדרות חיצוניות. עכשיו שוב, יש דברים שכן, נניח הוא היה בחור ממש לא תורני, וזה הפריע לך, אז כן הייתי אומרת, טוב, אני אחפש בחור תורני. בגדול, או בחור חכם, או דברים כאילו שהם מאוד... שהם נכונים לגבי כל מצב, את מבינה? כאילו נגיד בחור שהוא נמוך, זה לא בהכרח נכון לגבי כל מצב, כי יכול להיות שבחור נמוך שהוא ממש ישדר ביטחון, ויהיה חתיך כזה, וחזק, וכריזמטי, והרבה דברים, אז זה לא יפריע לך הגובה שלו. ויהיה בחור, אלא אם כן, את יודעת שכן, שכל בחור שהוא נמוך, את מרגישה לידו לא בנוח. אז זה גם הייתי אומרת. מבינה מה אני אומרת? כאילו תנסי לראות האם זו הגדרה שהיא ממש חוצה את הכל אצלך, כוללת כזאת, או שזאת הגדרה שהיא משתנה. אם הוא כבד, אם הוא זה, אז איפה שזה משתנה, אל תתפסי להגדרה, אלא רק למה את מחפשת להרגיש. אני לא מחפשת בחור צעיר, אני מחפשת בחור קליל. אני לא מחפשת בחור בוגר, בחור גדול, אני מחפשת בחור שייתן לי ביטחון. אתם מבינות מה אני אומרת? כן, אני, אם אפשר לומר, אני הבנתי. כן. תראי, בארבעת הפרמטרים הראשונים שאמרת לנו לכתוב, אז אחד הדברים שרשמתי, לא בעצם, סליחה, לא רשמתי, אבל זה כן עבר לי בראש, שהוא לא רוצה לעשות קבע. כאילו שבחור שלא ירצה לעשות קבע. כי זה אוקיי. משהו שכן קשור אליי עכשיו. כבר לא, אבל עדיין קשור קצת. וכאילו אני אומרת, השאלה היא שלי, אם זה נחשב פרמטר שהוא חיצוני, שהוא אפשר לפרק אותו יותר, כאילו יותר לעומק? כן. כן, למה את לא רוצה בחור בקבע? אני רוצה כמו שאמרתי גם לפני, שאני רוצה שבעלי יהיה איתי, כאילו לא יחזור פעם בשבוע הביתה, או יותר, או פחות פעם בשבוע. אוקיי, ואם הוא חוזר פעם בשבוע הביתה, מה את מרגישה? במובן הכי, כאילו, זה לנהל את הבית לבד, ולגדל את הילדים די לבד. אני בסוף רוצה אותו איתי, וואי, כאילו, איך להסביר את זה? כאילו, פשוט שיהיה קרוב אליי. ואם הוא לא יעשה קבע? זאת אומרת, אני לוקחת את זה לשני כיוונים. א', מאוד יכול להיות בחור שיהיה בקבע, וממש יהיה לך את ההרגשה שהוא איתך. אם זה בשיחות טלפון, ואם זה בזמנים שהוא בבית, אז הוא רק איתך. וכאילו, את מבינה, ממש הוא יכול מאוד לתת את התחושה הזאת. זה כיוון אחד. וכיוון שני, הוא יכול לשנות מסלול. יש הרבה ששינו מסלולים בחיים. זאת אומרת, גם דודה שלי, לצורך העניין, התחתנה עם בחור בקבע. היה מ"פ והכל, ואחרי שנה, שנתיים, הרגישה שזה לא מתאים לה. לא זוכרת בדיוק כמה זמן, אולי 3 שנים, נראה לי, אבל שפחות. והוא עזב את התפקיד, והמשיך בתפקידים אחרים בצבא, ביומיות כאלה, זאת אומרת, החיים הם מאוד מאוד דינמיים. הבנתי. ולכן לא הייתי מגדירה את זה. כאילו שוב, גם כי הוא מאוד יכול לתת לך את התחושה שהוא איתך לגמרי, וגם כי זה יכול להשתנות, בהתאם להרבה דברים. כן, כאילו הייתי אומרת מראש, שאת פחות מהבנות שבנויות לזה וזה, וכאילו אם יש לו תכנון להרבה שנים, אז אולי זה פחות מתאים, אבל כאילו סתם בקטע שזה, אם זה חלום שלו וכזה, אבל לא הייתי כל כך נמנעת.
הבנתי. תודה לך. בכיף. טוב, זה גם שולח אותי לעוד כיוון שכאילו, שזה גם המקום של הספק. אם תתחתני עם בחור שהוא בקבע ותגידי לו לא לעשות קבע. זאת אומרת, לא תגידי לו בקטע שתלטני, אלא תמשכי אותו כאילו לבית, כי זה מה שאת רוצה. מה תרגישי? כאילו, מה את חוששת שיהיה שם? אני ארגיש רע עם עצמי. מהמם. שמה, כי שבגללך הוא... א', אני לא ארגיש לא יודעת אם זה מבחינת מקום או לא מקום. השאלה, כאילו אם אני ארגיש שזה ראוי שאני אוריד אותו כאילו מהחלום שלו, זה בסוף, לא יודעת, לי מרגיש שאישה צריכה לתמוך בבעלה. כן. אני לא יודעת, כאילו, כאילו, את אומרת, לא רק שאני לא תומכת, אני כאילו כן. מנטרלת אותו. כן. כן. טוב, זה באמת נושא ענק, ענק, ענק. רצון של גבר ורצון של אישה בתוך קשר, וכל מה שגדלנו על לתמוך בגבר, ואישה טובה, אישה כשרה עושה רצון בעלה, וזה כבר עולמות אחרים, ממש ששווה להיכנס אליהם, אבל לא במסגרת, שולח אותנו להרבה נושאים הזום הזה, אבל באמת לא במסגרת הזום הזה, אבל אני חושבת שזה גם רלוונטי פה. זאת אומרת, ההבנה שבסוף גבר הוא רוצה להיות משמעותי בשביל האישה. ולכן הוא יוותר על הצבא, ויוותר על זה. כן. אוקיי. אוקיי, אבל כאילו אני רוצה... טוב, באמת אולי קשה לכן לעשות את ההפרדה, כי כדי לעשות את ההפרדה בין זה שאת יכולה לצאת איתו, לבין זה שאת יכולה שהוא יהיה איתך, זאת אומרת, כרגע זה סותר אצלך, זה או שאת יוצאת עם בחור שהוא בקבע, ומוותרת על זה שהוא איתך, או שאת לא יוצאת עם בחור שהוא בקבע, אבל נשארת בזה שהבחור יהיה איתך. יש כן. פה סתירה. עכשיו, למה יש את הסתירה? כי את אומרת, אני לא רוצה למנוע ממנו משהו. כן, בדיוק. אלא אם כן אני בחורה שכן בנויה לקשר כזה, אבל כאילו שהוא... כן, אבל כל זמן שאת רוצה אותו בבית, אז את מונעת ממנו להגשים את החלום שלו. או מונעת מעצמי להיפגש איתו, כאילו לצאת איתו. כן. כן, אז באמת הסתירה, אני חושבת שבעיקר מה שמיישב אותה זה באמת ההבנה שגבר רוצה אישה שמחה. הרבה יותר מקבע, הרבה יותר מכל דבר אחר. אוקיי. את יודעת, מישהי העלתה פוסט לאחרונה, שהיא לא דמיינה את החיים שלה ככה, והיא בכוונה לא התחתנה עם בחור שהוא בקבע, כי עכשיו בגלל המלחמה אז בעלה בצבא, במילואים, אז אמרה, אני בכוונה לא התחתנתי עם בחור שהוא בקבע. וכאילו רציתי להגיד לה, מה המסר? כאילו, מה המסר? המסר הוא שאנחנו לא עד כדי כך שולטות בחיים שלנו. כאילו, אנחנו חושבות שאם אנחנו נחפש בחור מסוים, יהיו לנו חיים מסוימים, ואם נחפש בחור אחר, יהיו לנו חיים אחרים. אנחנו לא עד כדי כך שולטות בזה, כאילו, החיים מזמנים כל כך הרבה דברים, ואני רק לעצמי, מה שנשמור תגיד מי שבעלה נפצע, ואיבד עכשיו ראייה. אני לא חיפשתי בחור עיוור, בסדר, אף אחד לא חיפשה בחור עיוור. או מי שחלילה התאלמנה, אני לא חיפשתי להיות אלמנה. ראיתי עכשיו כתבה גם כן בחורות, לא ראיתי, רק ראיתי את הכותרת, לא דמיינתי את עצמי אלמנה בת 25, ורואים שם 3 נשים, בחורות מאוד צעירות, שהתאלמנו עכשיו, ואני אומרת לעצמי, אף אחת לא תיארה לעצמה עתיד כזה. אבל באמת זה מלמד אותנו את הגמישות הזאת, שאנחנו לא שולטות בהכל. כאילו החיים הם יותר חזקים ממה שאנחנו מתכננות לעצמנו. כן.
ולכן זה ממש מחזיר אותי עוד הפעם לשורש. לשורש, שזה שני דברים שדיברנו פה רק על אחד מהם. אחד זה מה אני מחפש להרגיש שם, ושתיים זה שהוא רוצה לשמח אותך. במידה ואתם מתאימים, הוא יכול לעזוב את הצבא. במידה והוא רוצה לשמח אותך, אוקיי? הוא יעזוב את הצבא, או שהוא יעשה את הצבא, או לא משנה מה, הוא יעשה מה שיטיב עם שניכם. כאילו, אני ממש חושבת שהדברים האלה לא אמורים להוות מכשול. אני מבינה. אלא אם, כאילו, שוב, באמת להסתכל על האופי, האם הוא בחור שיכול לגרום לך להרגיש שהוא איתך. על זה הייתי בודקת. כי את רוצה מישהו להיות איתו. בדיוק. אז זה משהו שהייתי בודקת. האם זה גבר שיכול, שיודע להתמסר, שיודע להיות נוכח, שיודע... כאילו, תראי מה זה אומר בשבילך שיהיה בבית, שיהיה את הנוכחות הזאת. אוקיי. אביטל, אני צריכה ללכת, אבל תודה רבה. ממש. יאללה, אנחנו מסיימות. ביי ביי, ערב טוב. ביי.